שלום, מחלקה המסחרית בשגרירות ישראל בפריז משיקה השבוע בלוג. מטרת הבלוג היא ליצור דיאלוג בינינו כנותני שירות לחברות ישראליות לבין חברות, יצואנים ואנשים ישראלים שמעוניינים בקשרים עם צרפת. נשמח לשמוע הערות, תגובות, בקשות, רצונות על הפעילויות שלנו ועל הצרכים שלכם מול הלקוחות הצרפתיים הפוטנציאליים. אנחנו ממקדים את הפעילות שלנו בסיוע לחברות ישראליות לאתר שותפים צרפתיים, הן בתחומי איתור מפיצים, סוכנים, לקוחות צופים, והן באיתור משקיעים ותחומים של מו"פ לצורך ביצוע פרויקטים משותפים. הפעילויות שלנו נועדו כדי ליצור פלטפורמות למפגשים איכותיים ביניכם קהל היעד הישראלי שלנו לבין החברות הצרפתיות. אנחנו ממקדים את הפעילות שלנו בתחומים בעלי פוטנציאל ליצואן הישראלי. ובצרפת כמו בצרפת, בשבוע שאנחנו משיקים את הבלוג, יש שביתה מסיבית במערכת הרכבות שגורמת לפקקי ענק ונובעת מרצון האיגודים המקצועיים למנוע את הרפורמה במערך הפנסיה, והדוגמה הזו רק ממחישה את הקשיים והמורכבות בכלכלה הצרפתית.